שמיים משנים צורה. השמיים מזכירים לי אותה. למלא את הבדידות אני מעביר את הזמן בשיחות עם כולם, שיחות חולים ללא תוכן, חלום לאין אונים. אולי אני אקח את הכדורים ואולי זה יעזור. בינתיים אני רוצה לחזור, היא כבר איננה. למלא את הבדידות אני מעביר את הזמן בשיחות עם כולם, בדעות של כולם, בעצות של כולם, שיחות חולים ללא תוכן, חלום לנוני. אולי אני אקח את הכדורים שהרופא רשם.